יהיה לנו טוב מה זה. קובייה. בואו נתחיל ישיבה קצרצרה. אתן יודעות מה? אתם רוצות להתחיל על הגב, זה ייתן לכם יותר נחת. בואו תתחילו על הגב. תתחילו על הגב. שימו ידיים על הבטן. לוקה, בואי, לא. לא לוקה. עזוב אותה. על הגב. לא לוקה. אוקיי, אז ידיים על הבטן. תביאו את תשומת לב אל הנשימה. תרכזו בתנועה של הבטן, שעולה עם כל שאיפה, ששוקעת אל הגב עם כל נשיפה. רק להרגיש את התנועה הזאת של הבטן. הבטן לגמרי משוחררת. בכל הכנסה של אוויר, הבטן עולה, מתנפחת אל תוך כפות הידיים. בכל הוצאה של אוויר, הבטן שוקעת, כאילו נמסה. הגב נפרס אל המזרון. שאיפה, הבטן עולה, מתנפחת כמו בלון אל תוך כפות הידיים. בהוצאת אוויר נשיפה, הבטן שוקעת, מאפשרת לגב להרפות. ומתוך ההרפיה של הגב אתם יכולות להרגיש גם שהרגליים מרפות. ממש עד הקצוות. קחו לכם עוד כמה נשימות כאלה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. להרגיש את הוצאת האוויר עד הסוף. סוף הוצאת אוויר, תשומת לב אל הבנדות, אזור קרקעית האגן, הבטן התחתונה, איסוף מעודן מבסיס קרקעית האגן כלפי מעלה. ואז שוב קצת לשחרר את זה לעוד נשימה אחת, שאיפה. נשיפה עד הסוף, שוב סוף הוצאת אוויר, איסוף מול הבנדה, אודיאנה. אודיאנה כמו חגורה מסביב לבטן התחתונה. ובואו תעבירו את הידיים, תניחו אותן על הצלעות, תרגישו עדיין את האיסוף הזה מלמטה. לא בכוח, לא לקבץ חזק, אלא להרגיש כמו איסוף מעודן פנימה ולמעלה. שאיפה דרך האף ותרגישו את הצלעות מתרחבות אל תוך כפות הידיים בשאיפה. ועם הוצאת אוויר הצלעות נאספות חזרה פנימה. עד סוף הנשימה, עד סוף הוצאת אוויר, שאיפה, התרחבות, צלעות מתרחבות למעלה, לצדדים, נשיפה, נאספות חזרה. וממש תנסו להרגיש גם את התנועה הפנימית. הצלעות כמו עושות עיסוי לריאות, והריאות עושות כמו עיסוי ללב. אז רגע להתרכז בתנועה הפנימית הזאת של בית החזה. של כלוב הצלעות ומה שקורה בתוך כלוב הצלעות. בין כלוב הצלעות. ניקח עוד שתי נשימות כאלה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה עד הסוף לרוקן, ובואו ניקח כמה נשימות שאנחנו סופרות. פנימה, על 1, להכניס אוויר 2, 3, 4, רגע לעצור ל1, 2, להוציא החוצה, 4, 3, 2, 1, ורגע גם לעצור רק ל1, 2, שוב פנימה, 1, 2, 3, 4, רגע לעצור את האוויר בפנים
לרוקן 4, 3, 2, 1, ורגע לעצור בלי אוויר. נעשה את זה עוד פעם אחת, פנימה. 1, 2, 3, 4, רגע עצירה עם אוויר. לאט לרוקן החוצה, 4, 3, 2, 1, ורגע להתבונן בתחושה של העצירה בלי אוויר. ואז בואו קחו שאיפה עמוקה פנימה, להתמלא עוד, ולהתמלא עוד, ולהתמלא, ולהתמלא. רגע לעצור את האוויר בפנים, להחזיק, לפתוח פה ולשחרר. אוקיי, שחררו את הידיים משני צידי הגוף. רגע רק לשים לב לתחושות עכשיו בגוף, להתבונן. אחרי שקצת התבוננו בנשימה, הבאנו את הקשב פנימה, את תשומת לב אל הנשימה. רגע רק להתבונן בתחושות, כרגע לא לחפש את זה, רק לשים לב. אם לא עולה ולא צף שום דבר, זה גם בסדר, אבל רק לשים לב לתחושות. איך הפנים, איך הכתפיים, איך האגן, איך הגב, הרגליים, רק להתבונן לרגע. להקשיב לנשימה הטבעית. לכם עוד נשימה פה. ובואו קחו את הידיים מעבר לראש, תאריכו את הידיים מעבר לראש. ובואו נעריך יד ורגל ימין, כאילו אנחנו רוצות להרחיק כף יד מכף רגל. בשאיפה, ובנשיפה לשחרר את זה, ועד צד שמאל, להרחיק כף יד מכף רגל. שאיפה. ונשיפה לשחרר את זה. עוד פעם אחת ימין, שאיפה, ככה שכל צד ימין מעריך, רגל על הרצפה, יד על הרצפה, ולשחרר, ואז צד שמאל, שאיפה, ונשיפה, נשחרר את הידיים לצידי הגוף, נעמיד רגל ועוד רגל על המזרון, וקצת נפיל את הברכיים בעדינות מצד לצד. לתת נחת לאגן, לגב התחתון. תראו איך התנועה הזאת משפיעה גם גבוה יותר, אל הגב האמצעי, אל הגב העליון. רגע נניח רק את כף רגל שמאל על המזרון, נרים את רגל ימין למעלה, וקצת נצייר מעגלים עם כף הרגל. מצד אחד. וגם לצד השני קצת, לעשות מסאז' למפרקים. ומשחרר, מחליף רגליים, רגל שמאל מעלה, ולהסתער מעגלים עם כף הרגל. רק עם כף הרגל. בדיוק. צד אחד וגם לצד שני. עם הנשימה. כל הזמן אנחנו רוצות לתת את התשומת לב לנשימה, נשחרר את הרגל, נביא את הברכיים אל הבטן, קצת אפשר לצייר מעגלים עם שתי הברכיים ביחד, לעשות עיסוי נעים לגב, גם לצד שני, עם הנשימה, שאיפה, נשיפה. ובואו נתחיל להתגלגל קצת קדימה אחורה, ברכות אל הגב, להתגלגל אחורה, להתגלגל קדימה, ומתוך התנופה הזאת לבוא לישיבה. רגליים שלובות, שים את הידיים על הרגליים, נתחיל במעגלים עדינים, אז ניקח את הגוף קדימה ונתחיל בעדינות לצייר מעגל. שאנחנו רוצות לתת לנשימה להוביל את התנועה. המעגל מתחיל באגן אולי, אבל הוא עולה למעלה, לאורך כל הגב, ממש את חגורת הכתפיים. ותיקחו את הטווח תנועה ואת הקצב שמתאים לכם. עוד מעגל אחד, וכשאתן מסיימות אותו, תשנו כיוון. עם הנשימה.
תנו לנשימה להוביל את התנועה. תראו שהכתפיים יכולות להיות רכות, משוחררות. ניקח עוד מעגל אחד שלם. נבוא למרכז, לאט, נזדקף רגע למעלה. ולרגע תשאירו את המבט האלכסוני לנקודה לפניכם. תרגישו את הכתפיים משוחררות, ותרגישו את מרכז הגוף מתארך כלפי מעלה. ניקח פה נשימה פנימה. לאורך קו האמצע של הגוף נשיפה חזרה למטה. בואו נחליף את השילוב של הרגליים. ניקח שאיפה, נעריך את הידיים למעלה. נצא החוצה נשיפה, לשחרר, לתת לגב להתאגל, לסנטר קצת להיכנס פנימה. שאיפה נתארך למעלה. נשיפה. אוקיי, עוד אחד ונלך לפיתול. שאיפה ידיים מעלה. עם הוצאת אוויר נביא את יד שמאל לברך ימין. יד ימין תבוא מאחורי הגב. קודם כל רגע נרגיש את שתי עצמות המושב שוות אל המזרון, ומבין עצמות המושב להתארך למעלה עם הכנסת האוויר. ועם הוצאת אוויר בעדינות נלך לפיתול, נלך עם המבט מעבר לכתף. לכו עם העיניים. נסו להרגיש את שתי עצמות המושב אל המזרון. קחו פה עוד נשימה. תוציאו החוצה נשיפה, תרגישו את הטבור נמס פנימה אל הגב. תחזירו את המבט ובעדינות תשחרר יד ועוד יד. אוקיי, רגע ניקח שאיפה, נתארך מעלה לפתיחת בית החזה. נוציא החוצה נשיפה, נעגל את הגב, ניתן לסנטר להיכנס פנימה. שוב שאיפה. מול הכתפיים נתגלגל אחורה, בית חזה נפתח. נשיפה, טבור, שוקע פנימה, ממש להישען אחורה. עוד פעם אחת. שאיפה, כתפיים מנסות, מתגלגלות אחורה. להוציא הרבה אוויר החוצה, נשיפה, להרגיש את הטבור שוקע, את עצם החזה, סנטר פנימה, וקצת נזיז את הסנטר מצד לצד. קצת תחושה כאילו אנחנו מנגבות את בית החזה עם הסנטר שלנו. אוקיי, נבוא חזרה למרכז. ניקח שאיפה, נעריך ידיים למעלה. פיתול לצד שני, אז יד ימין תבוא לברך שמאל. יד שמאל מאחורה. שאיפה להתארך מבין עצמות המושב. נשיפה, לכו עם המבט, לכו עם העיניים. עוד להתארך במרכז עם הכנסת האוויר. יופי. נשיפה, עוד טיפה, אם יש עוד טווח תנועה, לכת עם בית החזה ועם העיניים. נחזיר את המבט קדימה. נשחרר יד ועוד יד, ורגע נשחרר את הרגליים. קצת לנער את הברכיים. קצת לנער את הרגליים פנימה החוצה. רגליים בפלקס, עקבים דוחפים קדימה. ניקח שאיפה, נעריך ידיים למעלה. עם הוצאת אוויר נניח את יד ימין אל הרצפה. נרגיש את צד שמאל שוקע לכיוון המזרון ומתכופף ימינה. שאיפה, נתארך מעלה. נשיפה, לרוקן את זה לשמאל, לרכך, לרכך, לרכך. שאיפה, לקחת הרבה אוויר, להתמלא. נשיפה לימין, לתת לאגן שמאל לשקוע למטה, בדיוק. שאיפה למעלה, ונשיפה לשמאל. אוקיי. ניקח שאיפה, נתארך למעלה. אפשר לכופף את הברכיים ולבוא עם בית החזה רחוק קדימה בעדינות, לאט, הגוף עוד לא לגמרי חם. תנו לראש להשתחרר לכתפיים, קחו פה רגע נשימה, תרפו את הכתפיים, תרפו את השכמות ותנסו להרגיש את האודיאנה בנדה, את האיסוף הזה של הבטן. יופי. פנימה ולמעלה, עוד נשימה.
להוציא שוב אוויר עוד ומרכך צוואר, כתפיים, שכמות, ומתוך ההודיאנה לאט לגלגל חוליה חוליה. נעמיד את כפות הרגליים על המזרון, קצת יותר מרוחב האגן ונפיל את הברכיים מצד לצד. ניתן נחת לאגן עם מפרקי הירך לגב התחתון. עם הנשימה, שאיפה, נשיפה. אוקיי, נעמיד את כפות הרגליים, נדחוף את עצמנו עם הידיים, נשלח את הברכיים קדימה אל המזרון. רגע תישארו פה. רגע תישארו פה, תרגישו גם את המתיחה שמאחורה של האצבעות, וגם אם אפשר קצת לפתוח פה את בית החזה. בכוונה אנחנו על האצבעות. כן, זה שם נותן מתיחה חזקה. אוקיי, ובעדינות לבוא עם זה קדימה. עכשיו לשחרר, לבוא לעמידת 6. אוקיי. אז הידיים קצת יותר מרוחב הכתפיים, הרגליים ברוחב האגן. בואו נתחיל קצת תנועה מצד לצד. לשחרר במפרקי הכתף. תנשמו, ממש תרגישו שאתם יכולות לנשום אל תוך המפרקים. אוקיי, עוד נשימה פה. נבוא חזרה למרכז וניקח את התנועה קצת קדימה ואחורה. שאיפה, נבוא עם המשקל קדימה. נשיפה לאחור, ואפשר לאט לאט להתחיל להגדיל את התנועה. שאיפה קדימה, ואז האגן קצת שוקע בית חזה נפתח. תזיז את הידיים טיפה קדימה. טיפה יותר קדימה. בדיוק. ונשיפה עצמות מושב לאחור, ותשמרו את הידיים יותר מרוחב הכתפיים. ככה שיש הרבה מקום בין הכתפיים, בין השכמות, בדיוק, נשיפה. לאחור, בואו נעשה את זה עוד פעמיים ביד. שאיפה לבוא קדימה, נגלגל קצת את הכתפיים אחורה, ניתן לבית החזה להיפתח. נשיפה, נדחוף מהידיים, נרגיש את האיסוף של הטבור, עצמות מושב לאחור. עוד פעם אחת. שאיפה. הרבה אוויר אל תוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה, ידיים משתרשות, טבור נאסף, עצמות מושב הולכות לאחור. אוקיי. נבוא עכשיו קדימה, בשאיפה שהכתפיים מעל הידיים. ניקח את המשקל עוד טיפה קדימה, לא ניתן לאגן לרדת למטה. Okay? אז הטבור נאסף פנימה, נכופף פה מרפקים כמו לצ'טורנגה, אבל לא צריך הרבה. ניישר וניקח את זה חזרה לאחור. Okay. שוב, שאיפה, משקל בא קדימה. נשיפה, צ'טורנגה, וכשהברכיים על המזרון מרפקים צמודים אל הגוף. שאיפה ליישר ידיים. נשיפה לאחור. מעולה, עוד פעם אחת. שאיפה. משקל בא קדימה. נשיפה. בעדינות אל הצ'טורנגה הזאת. שאיפה. מהבטן. ההודיאנה באה עוזרת לנו לעלות. נשיפה ורגע לנוח בשכיבת ילד. אם אתן צריכות, קחו את הידיים משני צידי הרגליים. תנו למצח. להשתחרר למטה. רגע לתת לידיים לנוח. ממש לשחרר את המצח אל המזרון. כאילו ממש שוקע למטה, בדיוק. וקחו פה רגע נשימה. שאיפה אל הגב, למלא אותו לחמצן טוב, חדש. נשיפה, להרפות, כתפיים, שכמות. נגלגל חוליה, חוליה, נתיישב רגע. ניקח שאיפה, נעריך ידיים למעלה. נשלב את אצבעות הידיים ונהפוך את כפות הידיים כלפי מעלה אל התקרה. שאיפה. אם את מרגישה שהכף רגל כואבת, את יכולה לעשות את זה גם פה גבוה. שאיפה, ובאה נשיפה, פיתול לימין. שאיפה למרכז. נשיפה, פיתול לשמאל. שאיפה. ובנשיפה נניח את הידיים חזרה אל המזרון. נהפוך אצבעות רגליים, שאיפה. מבט אחורה אל הבעונות, נשיפה, ידיים משתרשות, דוחפות את המזרון קדימה,
ועצמות המושב מערכות אחורה ולמעלה. עורף משוחרר. בואו נוריד את עקב ימין לכיוון המזרון, נכופף את ברך שמאל. ונחליף בין הרגליים, נעביר משקל מרגל לרגל. תתנו לאגן פה לנוע מצד לצד. עם הנשימה. לא למהר עם זה. לקחת את זה לאט, המשקל רוצה אחורה, לכופף פעם את ברך ימין, פעם את ברך שמאל. קחו לכם פה עוד נשימה. אוקיי, מעולה. בואו נרים את שני העקבים גבוה למעלה. ובהוצאת אוויר תפרסו את כף היד ותפרסו את כף הרגל. תשלחו את העקבים אחורה, למטה. ולרגע תרגישו את כל החלק האחורי של הגוף, ממש מכפות הידיים, דרך הזרועות אל השכמות, עד עצמות המושב ולמטה לאורך הרגליים. תנשמו לאורך כל הצד האחורי של הגוף, שאיפה, נשיפה עד הסוף, מבט קדימה, ומהאודיאנה בנדה לאט לקרב את הרגליים אל הידיים. להרגיש ממש שאתם כאילו אוספות את הרגליים אליכם מהבטן. אוקיי, הרגליים בפיסוק רוחב האגן, אם צריך אז לכופף מעט את הברכיים, ותנו לגוף להשתחרר למטה. כתפיים משוחררות, צוואר משוחרר. תעשו קצת לא עם הראש, הברכיים יכולות להיות כפופות כמה שצריך. יותר חשוב שהחלק העליון יהיה לגמרי בנחת. אוקיי, תתפסו את המרפקים, כל יד תופסת מרפק, הראש בין הידיים. ונתחיל לטלטל את הגב מצד לצד, כמו איזו מטוטלת כזו גדולה. שעם כל נשימה, עוד קצת המרפקים שוקעים למטה. עוד קצת הגב משתחרר, עוד קצת מפרקי הירך משתחררים. ממש תנסו להרגיש את כל הגב מצד לצד. ברכות, לנשום לזה. מעולה. עוד נשימה פה. עם הוצאת אוויר נשחרר את הידיים, נכופף ברכיים, תסתכלו רגע על אצבעות הרגליים שלכם ותפרסו אותן על המזרון. תרגישו את האצבע הגדולה, את האצבע הקטנה, ומתוך ההשתרשות לאט לגלגל חוליה חוליה לעמידה. לאט הראש מגיע אחרון, כתפיים משוכות, אנחנו מרגישות את זה מהמרכז. נגלגל כתפיים לאחור. ניקח פה עוד נשימה בעדינות. אוקיי. שאיפה, נעריך ידיים למעלה. נעשה פעם אחת חצי ברכת שמש. נשיפה בגב ארוך, נרד עד למטה. אם צריך אז כופפו את הברכיים. ידיים מגיעות אל המזרון, אם צריך, שוב, גם פה, לכופף. מבט עולה בשאיפה. אם אנחנו צריכות, ידיים יכולות להיות על הרגליים כדי להעריך את הגב. נשיפה, תנו לטבור להיבלע, חזה לירכיים, ראש משתחרר למטה, ומתוך ההשתרשות של הרגליים נעלה בגב ארוך עד למעלה, ידיים באות מהצדדים. שאיפה, נשיפה, נביא את הידיים חזרה אל הלב. נעשה את זה פעם אחת ברצף, רק את זה. שאיפה. נשיפה, תנו לנשימה לקחת. שאיפה, מבט עולה, ידיים יכולות להישאר על המזרון או לבוא אל הרגליים. נשיפה, טבור נבלע פנימה, חזה לירכיים, ראש משתחרר למטה, ומתוך ההשתרשות לעלות בגב ארוך עד למעלה. שאיפה. נשיפה, ידיים אל הלב, רגע לעמוד פה לנשום. נרגיש את כפות הרגליים, נרגיש את כפות הידיים. נרגיש את הקשתות בכף הרגל, ואיך הרמה הזאת של הקשת הפנימית משפיעה לנו על השרירים המייצבים שלנו, על פנים הירך, על הבטן התחתונה, על אזור קרקעית האגן, הבנדו. שאיפה, נשיפה. ניקח שאיפה, נעריך ידיים למעלה. עם הוצאת אוויר בגב ארוך נרד עד למטה לאוטאנה אסנה, עורף משוחרר. ניקח שאיפה, נרים את המבט, ובהוצאת אוויר נשלח את רגל ימין רחוק אחורה.
נוריד את הברך אל המזרון, נשחרר את כף הרגל. תראו שהברך מעל הקרסול. אז אם צריך לקחת את הרגל קצת קדימה. שאיפה לפתיחה של בית החזה. נשיפה, משקל, הולך אחורה, ניתן לגוף להשתחרר על הרגל וממש לשחרר את הראש. אבל תרגישו פה את האודיאנה בנדה. נבוא חזרה קדימה, שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה, נהפוך אצבעות מאחור, נהפוך את כף הרגל. ננעץ את הכריות, ננתק את הברך. נשלח את רגל שמאל אחורה, אל הפלנק. כתפיים מעל הידיים, שאיפה. ובנשיפה לאט נרד לשכיבה על הבטן. אם צריך להניח ברכיים, חזה סנטר, ואז בסוף האגן מגיע אחרון אל המזרון. ידיים משני צדי הגוף, נגלגל כתפיים אחורה. תאריכו את הקודקוד קדימה, אבל תרגישו את גב כף הרגל מאחור לקוברה קטנה. לא צריך לעלות הרבה. תישארו פה רגע, גלגלו את הכתפיים ותביאו את המרפקים צמוד אל הגוף. יופי. כל כף היד נפרסת על המזרון. נשיפה, נעשה עוד קוברה אחת. שאיפה. בנשיפה נדחוף את עצמנו למעלה, להפוך אצבעות רגליים, מבט אחורה עד גומוק השוואנאסנה. כלב מביט מטה. ניקח פה נשימה פנימה. נוציא החוצה נשיפה, כל כף היד נפרסת היטב, להרגיש את היציבות בכפות הידיים וכפות הרגליים. נביא את רגל ימין חזרה קדימה אל בין הידיים, ואם יש צורך אפשר לעזור לה עם היד ולהביא אותה קדימה. ונוריד את ברך שמאל אל המזרון. שאיפה לפתיחה של בית החזה. נשיפה, לשחרר את זה לאחור, לתת לראש להשתחרר לכתפיים. חזרה קדימה, שאיפה לפתיחה של בית החזה. נהפוך את כף הרגל מאחור, ננתק את הברך, ונביא את רגל שמאל חזרה לצד רגל ימין. שאיפה להאריך גב. נבלוע את הטבור, חזה לירכיים וניתן לראש לגמרי להשתחרר למטה. שוב תרגישו שהחלק העליון יכול להיות לגמרי בנחת כשהרגליים יציבות ובטוחות לתוך האדמה, ומפה נעלה בגב ארוך למעלה. שאיפה. נביא את הידיים אל הלב לשאיפה. בואו נעשה את זה לצד שני. שאיפה. נשיפה, להשתמש בבנדות כדי להתקפל למטה. שאיפה, מבט עולה. רגל שמאל עכשיו הולכת ראשונה לאחור. ברך שמאל אל המזרון. תראו שהרגליים לא בהצלבה, אלא רוחב אגן. ברך אל המזרון מאחור. שאיפה לפתיחה של בית החזה. נשיפה, משקל אחורה. הגוף משתחרר על הרגל, הראש משתחרר. מעולה. חזרה קדימה, שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. להפוך כף רגל, לנתק ברך. רגל ימין מצטרפת אחורה. שאיפה, כתפיים רחוקות מהאוזניים ואחת מהשנייה. משקל מעט קדימה בדרך למטה. אם צריך, להניח קודם ברכיים. מעולה. רק קוברה אחת. תנו לכתפיים לנזול אחורה. לבית החזה להתרומם למעלה. נשיפה, לדחוף את עצמכם מהידיים, להפוך אצבעות רגליים, מבט אחורה עד גומוק השוואנאסנה. נביא את רגל שמאל חזרה קדימה אל בין הידיים. שוב, אם צריך אנחנו עוזרות לה עם היד. ברך ימין אל המזרון. שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה, משקל אחורה, עקב ננעץ, לשחרר את הראש למטה. יופי. חזרה קדימה, שאיפה אל תוך הפתיחה של בית החזה. להפוך כף רגל מאחור, לנתק ברך ולהביא את רגל ימין חזרה לצד רגל שמאל. שאיפה, נאריך גב. רגליים מגבילות אחת לשנייה, כל כף הרגל נפרסת אל המזרון. נשיפה, לשחרר למטה. תראו שאין מתח בצוואר, רגליים יציבות ולעלות, להאריך את בית החזה קדימה, ידיים מאוד מעצבים יופי. שאיפה. ידיים על הלב. אוקיי, בואו נעשה את זה עוד פעם אחת ברצף, ימין שמאל, בלי עצירות בכלל, ככה שכל נשימה זה תנועה.
אוקיי? אז נשים לב לכפות הרגליים שלנו. נשים לב לנשימה, לבנדו. שאיפה אחת במקום, נשיפה במקום. שאיפה, ידיים עולות. נשיפה, כפיפה למטה, אוטאנאסנה, עורף משוחרר. שאיפה, נרים מבט. נשיפה, רגל ימין, רחוק אחורה ברך אל המזרון. שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה, משקל הולך אחורה. שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה לשלוח את רגל שמאל אחורה. קחו פה נשימה. נשיפה אל הבטן. שאיפה לקוברה. נשיפה, לפרוס את כפות הידיים, להשתרש גם עם האגודל, גם עם האצבע, עד מוקה שוואנאסנה. רגל ימין באה חזרה קדימה. שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה לאחור. שאיפה שוב קדימה אל תוך הפתיחה של בית החזה, כבר להפוך מאחורה ולהביא את רגל שמאל, נשיפה לצד רגל ימין. שאיפה להאריך גב. נשיפה לבלוע את הטבור, לתת לגוף להשתחרר, רגליים יציבות לעלות בגב ארוך מעלה, שאיפה. נשיפה פעם אחרונה לשמאל. שאיפה, ידיים עולות. נשיפה, תנו לנשימה להוביל את התנועה, ראש משתחרר למטה. שאיפה, מבט עולה. נשיפה, רגל שמאל עכשיו תלך רחוק לאחור, בערך שמאל אל המזרון. שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה, משקל אחורה, אפשר לעשות פלקס, לנעוץ את העקב. שאיפה חזרה קדימה. בנשיפה, שימו את הידיים ותהפכו כף רגל, תשלחו רגל ימין אחורה אל הפלנק. כתפיים שכמות רחוקות מאחת מהשנייה, שאיפה. נשיפה לאט, תביאו מרפקים צמוד אל הגוף, בדיוק. שאיפה לקוברה. נשיפה עד מוקה שוואנאסנה. כלב מביט מטה, למתוח מזרון. רגל שמאל חוזרת קדימה אל בין הידיים, דרך ימין אל המזרון. שאיפה. נשיפה לאחור. חזרה קדימה, שאיפה. להפוך את כף הרגל ורגל ימין באה לצד רגל שמאל. שאיפה להאריך גב. נשיפה, תנו לראש להשתחרר למטה ונעלה בגב ארוך עד למעלה. שאיפה. ידיים אל הלב. נשיפה, רגע נעמוד פה, ננשום. כפות רגליים ביחד, נפרוס את האצבעות. שאיפה במקום. נשיפה, נרפה את הכתפיים ונתארך מקרקעית האגן כלפי מעלה. וניקח פה עוד נשימה. עם הוצאת אוויר נשלח את עצמות המושב אחורה לאוטקטאסנה, אבל הידיים מול הלב, נראה שאין מתח בצבא. ניקח פה שאיפה. נוציא החוצה נשיפה, נרגיש את הטבור נמס פנימה, ומתוך האיסוף של הטבור ננתק את העקבים. אוקיי. עכשיו, בניתוק הזה של העקבים תנסו להרגיש את הקרסוליים, ממש ככה, קרסול לקרסול, להדק, וגם את הברכיים, וגם את פנים הירך, ומתוך זה לדרוך אל הבוהן הגדולה ולאט, לאט, לצמוח למעלה. שאיפה לדחוף מהבוהן הגדולה, להרגיש את פנים הירכיים אקטיביות, ידיים מעריכות מעלה. לאט להוריד את העקבים ובגב ארוך, ידיים באות מהצדדים לרדת עד למטה, לאוטאנאסנה. שאיפה נרים מבט. נשיפה, משקל על הידיים בהליכה או בקפיצה. נלך ישר לצ'טורנגה דנדאסנה, תקופה של המרפקים צמוד אל הגוף, אם צריך ברכיים למזרון. אל הכלב עכשיו, כלב מביט מעלה. עכשיו רגע נשאר פה, נשקע רגע אל הכתפיים, ניקח פה נשימה, ועם הוצאת אוויר נדחוף מהידיים כדי להרים את בית החזה, ובואו נשתרש עם גב כף הרגל, וננתק את הברכיים, נרגיש שבית החזה יכול
עוד להתארך מעלה. ניקח פה נשימה. נתחיל את התנועה אחורה, קודם כל המבט, השתרשות של הידיים, לגלגל אצבעות, כלב מביט מטה. תפרסו את כל כף היד היטב על המזרון. מעולה. בואו נרים את רגל ימין בשאיפה למעלה. נביא רגע את ברך ימין אל הבטן, ניקח את המשקל קדימה, אל הפלנק. מעולה. שוב רגל עולה אחורה בשאיפה, ונביא את הרגל אל בין הידיים. אם צריך, נעזור לה. אוקיי, נניח את רגל שמאל בזווית של 45 מעלות, ונרגיש את הרגל האחורית ננעצת, ממש משתרשת אל המזרון, נעלה בין שתי הרגליים אל הלוחם הראשון, כששני צידי האגן מוזנים קדימה. אז ברך ימין כפופה, מעל הקרסול, כופף את הברך, קחו את אגן ימין אחורה, אגן שמאל קדימה, ותרגישו את הרגל האחורית. ידיים למעלה שאיפה. אוקיי, אז הידיים מעריכות למעלה, הן יכולות להישאר אחת מקבילה לשנייה, או אם יש עוד פתיחה של בית החזה, אולי להצמיד כף אל כף, אבל לא על חשבון מתח בצוואר או בכתפיים. ניקח פה עוד שאיפה. בנשיפה בואו נביא את יד שמאל לברך ימין, יד שמאל לברך ימין, ויד ימין מאחורי הגב, וקצת נפתל פה. נלך עם המבט, ניקח פה עוד נשימה. אוקיי, נחזיר את המבט חזרה, ידיים חזרה עולות למעלה. שאיפה, ונשיפה ויניאסה. ידיים אל המזרון, ניקח את רגל ימין אחורה, רגל נעצור פה בפלנק, נתארגן. נרגיש את השכמות מתרחקות אחת מהשנייה, שאיפה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, ולאט לצ'טורנגה נשיפה, אם צריך להניח ברכיים. כלב מביט מעלה, שאיפה, תרגישו ידיים, תרגישו גב כף רגל, מבט אחורה נשיפה. עד מוקשבאנסנה, רגל שמאל למעלה, שאיפה, ורגל שמאל תבוא אל הבטן, משקל בה קדימה. אנחנו רוצות גם פה להרחיק כתפיים אחת מהשנייה. חזרה אחורה למעלה, שאיפה. נשיפה, רגל שמאל תבוא אל בין הידיים, אם צריך, עוזרות לה. את רגל ימין נניח בזווית של 45 מעלות, קצת ימינה, בדיוק. משקל אל הרגל האחורית כדי לעלות למעלה, ברך שמאל כפופה מעל הקרסול. שאיפה לווירה בהדראסנה. גם הידיים שלנו, כמה זרועות פה ברוטציה. כאילו הזרותות קצת רוצות להסתובב אחת לכיוון השנייה. בית חזה רוצה להתרומם. תביאו את הגן שמאל אחורה, ימין קדימה. רד עוד קצת למטה עם האגן. יופי. שאיפה להתארך מעלה. נשיפה, פיתול, לשמאל, רגליים חזקות, יד ימין לברך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב. לכו עם המבט. אוקיי. עוד נשימה פה. יכולה להגיד יד מאחורי הגב. חזרה מבט קדימה, ידיים עולות למעלה. שאיפה, חזרה אל אווירה בהדראסנה, הלוחם. נשיפה, לויניאסה. ידיים אל המזרון, רגל אחורה, ותנסו רגע, תעצרו פה שנייה. בואו ניקח פה נשימה אחת במקום, שאיפה, ובהוצאת אוויר רק בשביל להרגיש את האיסוף הזה של הבטן פנימה למעלה. לתמוך בגב. שאיפה, נשיפה, צ'טורנגה, שוב, אם צריך, תמיד אפשר להניח ברכיים, נגלגל כתפיים אחורה, כלב מביט מעלה. אם צריך להניח ברכיים, לקחת מבט אחורה, להפוך אצבעות עד מוקשבאנסנה. עכשיו בואו נשאר פה לשלוש נשימות מלאות, כשבכל הוצאת אוויר אני רוצה שממש תרגישו את כל כף היד נפרסת, ומתוך התחושה של כף היד, עצמות המושב מעריכות אחורה ולמעלה. עוד נשימה. להרגיש שאת יכולה לעשות פה קצת רוטציה החוצה. אוקיי. מבט קדימה אל הידיים, בהליכה או בקפיצה לחזור חזרה לעמידה. שאיפה מבט עולה, נשיפה מול הראש להשתחרר למטה. אוקיי. מפה נעשה את זה עוד פעם אחת ברצף בלי עצירה. אז נכופף את הברכיים. נביא את הידיים לצידי האוזניים, שאיפה.
נביא את הידיים אל הלב, נשיפה להצמיד בוין גדולה לבוין גדולה. להרגיש כבר את הטבור נאסף פנימה. ניקח פה שאיפה, נרפה מתח בכתפיים ובצוואר ונרים את העקבים. נהדק קרסוליים, נהדק ברכיים, נהדק ירכיים. נעלה למעלה. שאיפה, להדק מהירכיים, מבפנים. בגב ארוך נרד עד למטה, נשיפה, עקבים לאט יורדים וכנגד הקודקוד הולך קדימה ולמטה לאוטנאסנה. שאיפה, מבט עולה. נשיפה, משקל על הידיים, הליכה או קפיצה ישר לצ'טורנגה דנדאסנה, מרפקים צמודים אל הגוף. שאיפה, כלב מביט מעלה. נשיפה, כלב מביט מטה. רגל ימין עולה, שאיפה. משקל בא קדימה בערך אל הבטן, נשיפה. שאיפה לאחור. רגל ימין אל בין הידיים, נשיפה. צריך לעזור. רגל שמאל בזווית, ידיים למעלה, שאיפה. רגל אחורית עוגן. נשיפה, פיתול, יד שמאל לברך ימין, יד ימין אחורה מאחורי הגב, ללכת עם העיניים. חזרה קדימה, ידיים למעלה, וירה באדראסנה. נשיפה, ויניאסה. ידיים אל המזרון, רגל אחורה, צ'טורנגה. שאיפה, אורדווה מוקה. מבט אחורה, עד מוקה. רגל שמאל עולה למעלה, שאיפה. רגל באה אל הבטן, נשיפה, משקל בא קדימה. שאיפה לאחור. נשיפה, רגל אל בין הידיים, ימין בזווית, קצת ימין. לדרוך היטב אל הרגל כדי לעלות, שאיפה למעלה, טוב. פיתול לשמאל, נשיפה לשמאל. נכון. חזרה, תנצו את הרגליים כדי להאריך ידיים, שאיפה. ויניאסה, ידיים אל המזרון. אודיאנה בנדה, בטן תומכת בגב, צ'טורנגה דנדאסנה. שאיפה, אורדווה מוקה. מבט אחורה, עד מוקה שוונאסנה. לקחת פה שאיפה עמוקה פנימה, קחי את הרגליים קצת אחורה. ומשולש קטן, עוד אפילו יש לך פה. יופי, עכשיו תאריכי בדיוק. 2, סנטר פנימה, מבט לכיוון האצבעות או הברכיים, לעוד נשימה, מעולה. נשיפה, מבט קדימה וחזרה אל הידיים, הליכה או קפיצה. שאיפה להאריך גב. נשיפה, שחררו ראש ורגע תישארו פה מול הראש רגע, ככה תזיזו אותו מצד לצד לראות שאין מתח. בואו נפתח את הרגליים לפיסוק ברוחב האגן, נעריך את הגב ונכניס את כל כף היד מתחת לכף הרגל וממש לדרוך על כף היד. אם צריך אז לכופף את הברכיים, אבל לדרוך עד שורש כף היד ולעשות עם כף הרגל מסאז' לכפות הידיים שלכם. קחו שאיפה, תאריכו קצת גב פה. תהיו החוצה, נשיפה, תנו לטבור להיבלע ולראש להשתחרר כמו איזה משקולת. הרגליים דורכות לתוך כפות הידיים. ניקח פה עוד 2 נשימות בלבד, ועם כל הוצאת אוויר לרכך עוד בכתפיים, לרכך עוד בגב, להרגיש את הדריכה של כפות הרגליים. עוד נשימה. אוקיי. בעדינות נשחרר את זה. ניקח שאיפה, נאריך גב. רגליים חזקות, נביא את הידיים אל המותניים. נעלה בגב ארוך עד למעלה. שאיפה. אוקיי. כפות רגליים ביחד, ידיים אל הלב. נעמוד לנשום. שאיפה במקום. נשיפה. שאיפה. נעביר משקל לרגל ימין, נרים את ברך שמאל לכיוון הבטן. תרגישו את הקודקוד כאילו דוחף את התקרה כלפי מעלה. נפתח את הברך הצידה ונביא את כף הרגל אל פנים הירך. אם צריך אז לעזור לה עם היד. תפעילו את שתי הרגליים אחת אל השנייה. רגל האדמה, קודקוד לשמיים. השתרשות, צמיחה, בנדות נשימה. פוקוס. שאיפה.
שאיפה. מעולה. תמשיכו להשתרש ותאריכו ידיים למעלה. ניקח פה שאיפה. תרגישו שקצות האצבעות יכולות לגעת בתקרה. להרגיש את ההתארכות מהמול הבנדה. מותר ליפול, זה חלק מהעניין. נעריך את הרגל קדימה, נצמח עוד למעלה. שאיפה. ולאט ניקח את הרגל אחורה אל הלוחם השני. אז האגן נפתח, רגל הולכת כמה שיכולה לאחור, בדיוק, עד שאנחנו מגיעים אל הלוחם השני. יד ימין מעל הרגל, יד שמאל אחורה מעל הרגל, שאיפה במקום. עם הוצאת אוויר, להרגיש כפות רגליים. להרגיש כפות רגליים, רגל אחורית, להרגיש את הרגל האחורית, את האצבע הקטנה שלה שם. את הצד החיצוני של העקב, מעולה, עוד נשימה. להרפות כתפיים. אוקיי, נהפוך את כף יד ימין. ניקח אותה למעלה, יד שמאל אל הירך, תאריכו את היד למעלה ומעבר. מצוין, עוד נשימה פה. נבוא חזרה, רגליים חזקות חזרה דרך הלוחם, נניח יד מעל על ירך ימין, ואת יד שמאל נעריך מעבר לראש בצד האוזן. כתפיים רחוקות מהאוזן, אנחנו שמות לב שאנחנו לא שוקעות פה אל הכתף, אלא מרחיקות כתף מאוזן. עכשיו נשאר פה לעוד נשימה, קחו פה שאיפה, תרגישו את הרגל האחורית ננעצת למזרון ואת הקו הארוך לאורך היד ומעבר לאצבעות. מעולה, שאיפה. נשיפה. נעלה חזרה למעלה, ישרו את הרגל, שאיפה, ונסובב את כף רגל ימין שתהיה מקבילה לרגל שמאל. נעריך את הידיים לצדים בשאיפה, ונרד בגב ארוך עד למטה, ידיים באות אל בין הרגליים. ראש משתחרר למטה. בואו ניקח פה עוד נשימה להתארגנות, אז שאיפה, נעריך גב, מבט עולה. נוציא החוצה נשיפה, ותרגישו גם את הרגליים פה, וגם את השחרור של מפרקי הירך. אם צריך, אז אפשר להגדיל פיסוק, אפשר לכופף מעט ברכיים או כמה שצריך, כדי לתת לראש עוד לשקוע עד שהוא מגיע למטה לכיוון המזרון. עוד ועוד, עם כל נשימה. עוד קצת השתרשות של הרגליים, עוד התחושה הזאת שהרגליים שוקעות לאדמה, עוד התחושה שמפרקי הירך שוקים פנימה, עוד תחושה שהגב משתחרר, עוד ועוד, בכל נשימה, שאיפה. נשיפה, כתפיים מרפות. נרים מבט, ניקח שאיפה, ובנשיפה תתחילו להעביר משקל לרגל שמאל. לאט, להוריד את האגן שמאלה, ולסובב את רגל ימין אצבעות לכיוון התקרה. עכשיו יכול להיות שהעקב שמאל יעלה, זה בסדר גמור. אם אפשר הוא נשאר על המזרון, אבל לא תמיד יש לנו את האפשרות. אז אם צריך העקב באוויר, ידיים אל הלב. ועם מרפק שמאל נפתח את הברך הצידה. נביא את הידיים פה אל הלב. מעולה. משקל פה קצת קדימה. כן, להחזיק מהבנדה. עוד נשימה. אם צריך, להיעזר בידיים. להתמך עם הידיים. אוקיי, ניקח פה עוד נשימה, מבט קדימה, עם ובלי עזרת הידיים, והרבה עזרה של בנדות, נעביר את המשקל קדימה. להעביר משקל קדימה, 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 לבוא חזרה קדימה. כן, להסתכל לקדמת המזרון. קדימה, אליי. כן, בדיוק. ולהסתובב חזרה לפנים, להפוך את כף הרגל מאחור, קחו את רגל ימין קצת ימינה אם צריך. מצוין. אוקיי, ניקח פה שאיפה. בנשיפה ניישר את הרגל ונקרב את רגל שמאל אלינו. אוקיי, ניקח פה שאיפה, נערך גב. כל כף הרגל, תרגישי את האצבע הקטנה, תרגישי את הרמה של הקשת. תנו לגוף להשתחרר עם הרגל קצת כפופה, הכל בסדר. אבל כן להרגיש את העבודה של כף הרגל. יופי, עכשיו זה הרבה יותר טוב. ואז אני גם יכולה להרגיש את זה עם הירך שלך, נכון? כן, אני מקבלת כוח. אוקיי, תישארו פה. קחו פה עוד נשימה. נרים את המבט, נתחיל לכופף את ברך ימין ולאט נטייל עם הידיים קדימה.
נרים את רגל שמאל ארוכה למעלה, שאיפה, ונוריד אותה לצד רגל ימין. שאיפה, נאריך גב. נשיפה, נשחרר ראש למטה, ובואו נפתח את הרגליים פה לפיסוק ברוחב המזרון. רגע נרד למעלה אסנה. נתיישב פה, נביא את הידיים אל הלב. גם פה אנחנו רוצות לשים לב, בהתחלה הרבה פעמים הברכיים נופלות פנימה, וקצת המשקל נופל פנימה על הקשתות. אז גם פה אנחנו רוצות להרגיש את האצבע הקטנה, ולהרגיש שהברכיים יכולות להיפתח לצדים, הפרקים יכולים לעזור להם. הקשתות מורמות, ויש לנו התארכות כלפי מעל. ניקח פה שאיפה. נשיפה, נניח חזרה את הידיים, נשלח את עצמות המושב למעלה, ראש משוחרר, נסגור את הרגליים שיהיו מגבילות אחת לשנייה. נאריך גב, שאיפה, ידיים אל המותניים, נעלה בגב ארוך למעלה, שאיפה. נשיפה, ידיים אל הלב. רגע להתבונן בצד ימין, צד שמאל של הגוף. להרגיש את האצבעות של כפות הרגליים, שחקו איתן קצת. שאיפה, כתפיים מרפות, מרכז גוף ארוך, מתחיל כבר לצמוח לפי. נעביר משקל לרגל שמאל, נרים את ברך ימין אל הברך, צד שני. נמשיך לדחוף עם הראש את התקרה. נפתח את הברך הצידה ונביא את כף הרגל אל פנים הירך. שתי הרגליים אקטיביות. נשתרש ונצמח. תנשמו למטה ולמעלה. לחשוב להתארך מהמול הבנדה. מותר ליפול. ככה אנחנו לומדים לאן המשקל שלנו בורח, מה קורה עם כף הרגל. זה כל הזמן חקירה בלתי נגמרת. ידיים מערכות עוזרות לנו עוד לצמוח למעלה. שאיפה. שתי בוהן גדולה. נעריך את הרגל קדימה, תרגישו בוהן גדולה. בוהן גדולה, בוהן גדולה. אוקיי, ולאט ניקח את הרגל רחוק אחורה אל הלוחם השני. אוקיי, אז רגל שמאל, ברך שמאל ב-90 מעלות, הרגליים בקו אחד. אוקיי? העקב מול הקשת של הרגל האחורית. יש לכם את הקו באמצע של המזרון, את יכולה ממש להסתדר לפיו. שאיפה, בדיוק, מעולה. להרפות כתפיים ולהרגיש כפות רגליים. לתת נחת לחלק העליון, מול החלק התחתון שיעבור. נהפוך את כף יד שמאל. נניח את יד ימין אל הירך ונרים את היד למעלה, לתוך הפתיחה של בית החזה. מעולה, שאיפה. נשיפה, קודם להשתרש עם רגל ימין כדי לחזור חזרה ולהניח יד שמאל מעל רגל שמאל ויד ימין מרימה, פותחת לנו את בית החזה ומעריכה לצד האוזן. כל צד ימין של הגוף ארוך, אינסופי. אם יש לך עוד מקום לרגליות, קצת עם האגן. בדיוק. שחררי פה בכתף. בדיוק. עוד שחררי לו קצת. נכון. מעולה. קחו פה עוד נשימה. נעלה חזרה למעלה, ישרו את הרגל. שאיפה. ונסגור את כף רגל שמאל, רגליים מגבילות אחת לשנייה. ניקח פה שאיפה. נלך לטרסרית השלוש, אז נשלב את האצבעות מאחורי הגב. נגרד כתפיים אחורה, ניתן לבית החזה להיפתח שאיפה, ונשיפה נבוא עם זה קדימה ולמטה. המבט בין הרגליים, אם צריך אז לכופף ברכיים, ראש כמו משקולת כזאת, והידיים מעריכות מעבר לראש לכיוון הרצפה. לנשום פה. אוקיי, כפפו קצת את הברכיים, כן, כדי לתת לראש עוד להשתחרר, יופי. עוד נשימה, נשיפה, בעדינות לשחרר את הידיים למטה. רגל הכתפיים נחת. האריכו גב, שאיפה, ואנחנו מתחילות לקחת את המשקל ימינה, לכופף את רגל ימין, לאט האגן יורד לכיוון עקב ימין,
כף רגל שמאל, אצבעות לכיוון התקרה, אפשר להרים בו קצת את העקב אם צריך, ואפשר להמשיך להתמך עם הידיים, וכל הזמן לחפש את העבודה, מדי פעם לנתק, או להביא את הידיים ללב פה. המרפק, עם המרפק נפתח את הברך הצידה, שאיפה. נשיפה, בדיוק. ומכוח הבנדות ניקח את המשקל חזרה קדימה. להעביר את המשקל מעולה. חזרה קדימה. זה כוח של רגליים, זה כוח של בנדות. נסתובב, חזרה לפנים, ניקח שאיפה לתוך הפתיחה של בית החזה. נשיפה, נקרב את הרגל אלינו ונשחרר את הגוף על רגל שמאל. כמה שאתם צריכות, קרבו את הרגל, שיהיה לכם יציבות על שתי הרגליים, טיפה להכניס את העקב ימין פנימה. נכון. אוקיי. שאיפה. נשיפה. מעולה. עוד נשימה פה. המבט מעט קדימה, נתחיל לכופף את רגל שמאל ולאט לטייל עם הידיים קדימה. ונעריך את רגל ימין אחורה למעלה, ארוכה, למעלה, שאיפה. נשיפה, להניח את רגל ימין בעדינות ליד רגל שמאל, שאיפה, נעריך גב. נשיפה, ניתן לראש להשתחרר למטה, ובואו שוב נפתח את הרגליים לפיסוק ברוחב המזרון, נתיישב פה אל המעלה האסנה. נביא את הידיים אלינו. ניקח פה שתי נשימות. תרגישו את האצבע הקטנה. תראו מה זה עושה בתחושה של שירי הליבה שלנו, של השירי היציבה שלנו. אוקיי, נניח רגע את הידיים קדימה. עכשיו, נדעות מה, לפני זה תצמידו את הזרועות אל הברכיים, ממש להצמיד. הלחיים כבר תעיפו. להצמיד חזק, ואז להעביר את המשקל, לעלות קצת על הכריות, ולהעביר את המשקל להניח את הידיים. אוקיי. עכשיו, הידיים חשוב שהן לא יהיו קרובות מדי, אחת לשנייה, אחרת זה יוצר לחץ על הצוואר. אוקיי? אז הידיים רחבות, כמו בכלב. אוקיי? קצת יותר מרוחב כתפיים, ולהצמיד חזק את הברכיים אל הזרועות, משקל בא קדימה. אוקיי, ולהישאר פה. ואז אולי לנתק רגל אחת, ואולי לנתק רגל השנייה. לשחק עם זה, הכנה לבאת האסנה. יופי. כן. כן, כל הזמן להרגיש את הסופר גלו הזה של הזרועות אל הברכיים. רק תרגיש את ההדבקה, לא עולה להם. זה, הבא כזה. יופי. אוקיי, מעולה, נשחרר רגל ועוד רגל. אל המזרון, לעמידת 6. ובואו קצת נצייר מעגלים, נשחרר את זה טיפה. שום אל תוך התנועה. ממש לרכך בכתפיים, באגן, גם לצד שני. שאיפה, נשיפה. וגם רגע לרדת לשכיבת ילד, לתת לגב לנוח, לכתפיים. לנשום פה אל הגב. אוקיי, מעולה, קחו לכם פה עוד נשימה. נוציא נשיפה, נבוא לעמידת 6. ואפשר, בדרך שלכם אפשר להקפיץ מפה, אפשר קצת לנתק את הברכיים ולהקפיץ אותה מפה לישיבה, תנסו. לקפוץ לישיבה. מעולה. נאשר את הרגליים קדימה, פלקס בכפות הרגליים. התחלנו את התרגול בכפיפה קדימה, בואו נראה איך זה מרגיש עכשיו. רגע נתיישב, אבל נביא את הידיים לצידי האגן, נביא את הסנטר לכיוון הגרון, דנדאסנה. קח פה נשימה עמוקה פנימה. צאו החוצה, נשיפה. המבט אל הבוהן הגדולה, עקבים דוחפים קדימה והאצבעות רוצות לבוא אליכם. רגליים אקטיביות. שאיפה. נשיפה. נלך על הפשימות הנאסנה. שאיפה ידיים למעלה.
ובנשיפה נתארך רחוק קדימה, רחוק מעבר, עם שתי אצבעות נתפוס את פנימה בעונות. אני חושב שהגוף חם יותר, תראו איך זה מרגיש, עדיין נשים לב שאנחנו לא מרימות כתפיים לאוזניים, להרפות, לשחרר. נרים את בית החזה והמבט, שאיפה, ושוב, נשיפה, נחפש את האודיאנה בנדה, את הבלייה הזאת של הבטן שם, זה עושה לנו מקום וזה מאפשר עוד ריכוך בגב, עוד לשחרר בגב, עוד לשחרר בשכמות, בכתפיים. ניקח פה עוד נשימה במקום הזה. אתה לוחץ לך על למעלה? לכיוון השרפת. כן, על השרפת. נשפס לי. כן, אז תשאל תכופפי קצת את הברכיים מצחה. אוקיי, נעלה למעלה, שאיפה תרימו מבט. נשיפה. אוקיי, רגע קצת לשחרר את זה. ניקח שאיפה ידיים למעלה. נשיפה, בואו נניח את הידיים מאחורינו. נעמיד את כפות הרגליים. קצת יותר מאורך האגן. כפות ידיים, אם אפשר אצבעות, פונות אליכם. אם זה לא מסתדר, אפשר קצת החוצה. ונרים פה את האגן למעלה. עכשיו שימו לב, אנחנו לוקחות פה שאיפה, קצת שוב לחזק את עצמנו, גם בנו, גם זרועות. בנשיפה אנחנו ממשיכות לדחוף עם הידיים ולוקחות את האגן אחורה לכיוון כפות הידיים. בדיוק. שוב, שאיפה, קדימה קרבי, את הרגליים קצת אלייך. שאיפה, ושוב, נשיפה, הידיים עובדות פה ממש חזק, האגן רוצה ללכת אחורה ולמעלה. מעולה, עוד פעם אחת. שאיפה, נשיפה, ורגע להישאר פה לקחת נשימה עמוקה, מצוין. ולשחרר, אוקיי, קצת לשחרר את הידיים, עכשיו קצת, כן, מה שנעים פה, לפה, קצת ננער בעדינות. לא לדאוג שקצת שורש כף היד יתאמץ, זה בקטנה מה שנקרא. בואו נביא את רגל ימין אלינו ונצליב אותה, נעביר אותה מעל רגל שמאל. עם יד שמאל נעטוף את הברך, יד ימין אחורה, ניקח פה שאיפה. תפעילו את רגל שמאל, תדחפו את העקב, הרגל אקטיבית. שאיפה, נשיפה אל הפיתול, מבט מעבר לכתף. לקחת פה נשימה. להוציא החוצה נשיפה, ותרגישו איך הטבור נמס. כשהגוף חם אפשר להרגיש את העבודה של האודיאנה בנדה אפילו עוד יותר טוב. אז עוד נשימה. מבט חוזר קדימה. מאוד בעדינות תדרכו עם כף הרגל כדי לשחרר את זה. ובואו נפתח את הברך אל הצד, פלקס בכף הרגל. פלקס בשתי הרגליים. שאיפה ידיים למעלה. ובנשיפה נבוא עם זה קדימה רחוק לפנים. לא חייבות להגיע לרגל, אבל אם הגעתם לרגל, תשתמשו בזה. תמשכו את הרגל אליכם ובואו עם בית החזה, עם הראש כאילו לכיוון הרגל. בדיוק. מעולה. עכשיו, קחו פה שאיפה עמוקה אל הגב, ואז תרפו אותו. תראו שאתן יכולות להיות פה גם בלי לאמץ שום דבר בחלק האחורי, בלי לאמץ את הכתפיים, בלי לאמץ את הצוואר, בלי לאמץ את הגב, אלא ההפך. דווקא תומך בכם שאתן משחררות עוד נשימה. אוקיי, נרים את המבט שאיפה, נוציא פה החוצה נשיפה. נתפוס את כף הרגל עם שתי הידיים ונרים אותו פה למעלה. כתפיים למטה, בית חזה מורם. אוקיי. עכשיו, כף הרגל דוחפת אל תוך כפות הידיים וזה עוזר לנו להרים ולפתוח את בית החזה. רק אם זה מתאפשר, אנחנו מעריכות את הרגל. אם לא, להשאיר אותה כפופה. ניקח פה נשימה. בהוצאת הבן ניתן לטבור לשקוע. למפרק הערך לשקוע למטה, לשחרר כמה שאפשר מאחורי הרגל. להרגיש שאנחנו יכולות להרפות ואולי לקרב רגל אל הראש, ראש של הרגל. נרים שוב את המבט. נרים בית חזה. נפתח יד אחת אל הצד, ונפתח יד שנייה. נזדקף פה למעלה, נחזיק. שתי נשימות. בהוצאת אוויר תמיד לחפש את ההרפיה של המתח מהכתפיים, מהפנים, עוד נשימה.
ובעדינות לשחרר. ניקח שאיפה למעלה. נשיפה. בואו שוב נעשה את הוויניאסה הזאת שעשינו קודם, של העבודה עם הזרועות והבטן, אז הרגליים נעמדות. שאיפה להרמה של האגן שבטח הזה. נשיפה ניתן לאגן ללכת אחורה, נהדר, חוף מעולה, עוד פעם. שאיפה. נשיפה. תרגישו את הטבור מרים אתכם. מהבטן. שאיפה. פעם אחרונה. נשיפה. עכשיו אנחנו נשאר פה גם העקבים עוזרים, גם הידיים וכמובן הבטן ולשחרר. אוקיי, מעולה, הלך נכון, נבוא טיפה קדימה. נביא עכשיו את רגל שמאל אלינו, צד שני, נצליל. שתי הרגליים עובדות, שתי כפות הרגליים. יד ימין עוטפת את הברך, יד שמאל מאחורה. שאיפה. נשיפה, ותרגישו שאתם רוצות להביא את הברך כאילו לכיוון כתף ימין, שכי ימין. וכנגד להתפתל, לסובב את הטבור לכיוון פנים הירך. עוד נשימה. רגל ימין אקטיבית. מעולה. עוד נשימה פה. עם הוצאת אוויר מבט חוזר קודם כל המבט. להרגיש שהבנד התומכת, תפעילו את כף הרגל כדי לשחרר את זה. אוקיי? ובואו נפתח את הברך הצידה. פלקס בשתי הרגליים. נשמור את הפלקס של הרגל הכפופה, שומר לנו על הברך. שאיפה ידיים למעלה. ונתארך רחוק קדימה. רחוק קדימה. יופי. עכשיו, תישארו פה רגע, תרימו את בית החזה. אפשר גם לתפוס, זה עוזר. להרים בית חזה. מעולה. לראות שאין מתח בצוואר, ואז עוד קצת להתארך קדימה, לשחרר כתפיים, לשחרר שכמות, לנשום לזה, איפה שאתם מרגישות שיש מתח, ושם לנשום. עוד נשימה מלאה פה, שאיפה. לרוקן את האוויר עד הסוף, עד הסוף. שאיפה מבט עולה. להרפות נשיפה במקום. דיאנה בן. נתפוס את הרגל עם יד ועוד יד ונרים אותה. רגל קודם כל ל-90 מעלות. קודם כל נבדוק שהגב שלנו פה יכול להזדקף. הרגל, כף הרגל לתוך כפות הידיים. בדיוק, וזה עוזר לבית החזה לצמוח. רק אם זה מתאפשר, הרגל מתארכת, אבל לא על חשבון הגב והכתפיים. עדיף גב ארוך, רגל כפופה ולא ההפך. שאיפה, וגם עם הרגל כפופה אפשר לנסות להרגיש את השחרור פה של המפרק ולקרב רגל לכיוון הראש וראש לכיוון הראש. נבוא חזרה, נתארך, יד אחת הצידה, יד שנייה הצידה, להחזיק. עוד נשימה. ובעדינות לשחרר אותה. בואו נתקדם לכיפת המזרון. נרד לאט אל הגב. שאיפה ידיים קדימה. נשיפה, הרגליים מעריכות קדימה, עקבים דוחפים קדימה, ירכיים נאספות פנימה. תרגישו כאילו הטבור פורס לכם. חוליה אחרי חוליה אחרי חוליה. עקבים ממשיכים לדחוף קדימה. ולאט להישכב על הגב, תפרסו את השכמות, אוקיי? בואו נעמיד את כפות הרגליים על המזרון וקצת נפיל את הברכיים מצד לצד, ברכות, בנעימות. אוקיי, מעולה. תביאו את הברכיים אל הבטן, חבקו אותה. ונצייר רגע קצת מעגלים, עוד קצת נרגיש שהגב שלנו בנחת, אפשר גם להתנדנד מצד לצד. ניקח קובייה, נעמיד את כפות הרגליים, נרים את האגן ונשים את הקובייה מתחת לאגן. אולי אחר כך נשנה לו את המיקום, אבל רגע רק בשביל להיות פה. אוקיי?
כמו חצי גשר אבל נתמך. רגע רק להיות פה, לנוח עם האגן על הקובייה. נוכל ללא שום מאמץ. פתח הזה משוחרר, הכל נינוח. תרימו את רגל ימין למעלה, יכול להיות שתצטרכו להרים את הקובייה טיפה יותר למעלה, טיפה יותר גבוה. להרים את רגל ימין למעלה ולהביא אותה קצת לכיוון הראש. עכשיו אם אין קובייה אפשר פשוט לעשות את אותו דבר עם איזושהי הגבהה אחרת, אם יש ספר או כמה ספרים, או פשוט לעשות את זה על המזרון, להוריד את האגן, ולהאריך את רגל שמאל ארוכה לפנים. ככה שיש לנו כמו איזה סופתא אנומן. עוד נשימה פה. אם זה נעים אפשר גם להיעזר בידיים ולקרב את רגל ימין לכיוון הראש. בעדינות אבל לא בכוח. יופי. אוקיי. בעדינות לכופף את הברכיים ולהחליף רגליים. תניחו את רגל ימין, תרימו את רגל שמאל למעלה. קודם כל רגע להיות פה. לראות שאתן יציבות. ואז לקרב את רגל שמאל. פשוט לתת לה, כאילו לרדת לכיוון הראש עם כוח המשיכה. ואז לאט להאריך את רגל ימין. ורק אחר כך אם זה נעים קצת לקרב את רגל שמאל, אולי לכן להרחיק רגליים אחת מהשנייה. סופתא אנומן. מעולה. תנשמו פה. אוקיי. כופפו את שתי הברכיים ותרימו את שתי הרגליים למעלה לכיוון התקרה. עכשיו אפשר להישאר פה, שזה ממש נחמד. אפשר גם פה לפתוח את הרגליים לפיסוק לצדדים לרגע, או בווריאציה המלאה של הסרבנגאסנה, גם לעלות ואולי גם פה לפתוח קצת את הרגליים לצדדים. אפשר לשחק עם זה, גם להביא קצת כף אל כף. אוקיי. נהנות קצת מהמנח ההפוך הזה. המנח ההפוך והכל כך טוב וחשוב. אבל תראו שאתן יכולות לנשום, זה הכי חשוב. שהנשימה לא נתקעת, אלא זורמת ברכות, פנימה והחוצה. מעולה, קחו פה עוד נשימה. לאט תביאו את הברכיים אל המצח. ולאט לגלגל חוליה חוליה לשכב על הגב. אוקיי. מעולה. בואו ניקח את הקובייה ונשים אותה עכשיו מתחת לשכמות, החלק העליון יותר. אוקיי, לאורכה, מתחת לשכמות. מאצ'יאסנה, אבל בווריאציה ממש נינוחה, פשוטה, נתמכת. אפשר כמובן לעשות את זה גם אקטיבי, שמים את הידיים מתחת לישבנים, דוחפים מרפקים לתוך הפתיחה של בטח הזה, ומניחים את קודקוד הראש של המזרון. הרגליים ביחד, ארוכות, אז נוכל להקטיב את הידיים מלמטה, בטח הזה נפתח. ראש יורד אחורה אל המזרון. קחו פה עוד שתי נשימות. אז את יכולה גם להביא כף אל כף ברגליים, לפתוח את הברכיים לצדדים, אם את מוכן, נתמכת בדיוק, אז זה גם מאוד מאוד נעים. אוקיי, ולאט בעדינות לצאת משם, לשחרר את זה. אז אם היינו עם קובייה, להעמיד את הרגליים, ואפשר להתגלגל לצד, פשוט להוציא אותה החוצה, ותשכבו חזרה אל הגב, תביאו את הברכיים אל הבטן. קצת תזיזו את הראש מצד לצד, תראו שהצוואר ממש משוחרר. נפתח את הידיים לצדדים,
ובואו ניקח את הברכיים ימינה ונביט שמאלה. תנשמו עמוק לצלעות שמאל, ממש ולכל צד שמאל של הגוף. לקחת שאיפה עמוקה. להוציא החוצה נשיפה ולהרפות, להרפות כתף, להרפות שכמה, להרפות יד. להרפות את צד שמאל של האגן, רגל שמאל. ובואו ניקח את הברכיים לצד שני, ברכיים לשמאל, מבט ימינה, נשימה לצלעות ימין, שאיפה, נשיפה, להרפות כתף, להרפות שכמה ימין, צלעות ימין, יד ימין, צד ימין של האגן, רגל ימין, כל צד ימין נושם ומרפא. תביאו את הרגליים חזרה למרכז, בעדינות, חבקו את הברכיים אל הבטן, תביאו את המצח אל הברכיים, לקפשט שוקול פנימה, חיבוק נעים, עוטף, שאיפה, ומוצאת אוויר לשחרר, הכל לשכב על הגב, פיסוק לפחות רוחב מזרון, כי זה נותן נחת לגב שלכם, אז פיסוק יחסית גדול ברגליים, ידיים משוחררות לצידי הגוף. קחו לכם פה שאיפה עמוקה פנימה, תוציאו נשיפה. ותרגישו את הגוף נמס לתוך המזרון, לתוך הרצפה, אל האדמה, עוזב, משחרר. להרגיש נחת, מתפשט באורך הגוף. כל נשימה. המצח מרפא, העיניים, הלסתות, הלחיים. שאת הפנים ממש משוחררות. סנטר טיפונת מצנע פנימה. גם הראש שוקע לכיוון המזרון. כתפיים מרפות, עוזבות, משחררות. כל חגורת הכתפיים כאילו נמסה, מרפא. שכמות הידיים, כפות הידיים משוחררות. האגן מרפא, נמס לאדמה. יחיים, ירכיים, שוקיים, קרסוליים, ועד קצות אצבעות הרגליים שנופלות ונוזלות לצדדים. כמה רגעים לעזוב הכל, רק להיות במגע של הגוף עם המזרון, עם הרצפה, עם הנשימה שנוכחת שם בכל תא ותא בגוף. שחרר את עצמכם מתפקידים, מהגדרות, פשוט להיות. ממש כמו ילד שרק עכשיו
או לא צודקת, פשוט שם. המקום הזה של לשחרר הוא לא תמיד פשוט, אפילו יכול להיות קצת מפחיד, פתאום אנחנו מאוד חשופות. יש משהו בהגדרות שמאוד נותן לנו איזשהו מקום של שליטה. כשאנחנו משחררות את זה, אז לפעמים אנחנו מרגישות אולי קצת כאילו אנחנו משחררות שליטה וזה עלול להיות מפחיד. אבל כאן ועכשיו משכיבה על הגב והרפיה, לתת לזה רגע להיות. ולראות מה זה מביא איתו, איזה תחושות, איזה איכויות. רק להתבונן בזה. רגע להעיז לשחרר.